אני שמח להיות פה. אני חושב שכולנו בתקופה הזאת צריכים קצת זמן ומקום. ואני חושב שהיום הזה מאפשר קצת את הדבר הזה. הזמן והמקום שאנחנו צריכים זה כי כל כך אין זמן ואין מקום בחודשים שאנחנו חווים. אני אגיד, במשרד הבריאות היינו צריכים להמציא מענים שלא דמיינו שנצטרך להמציא, כמו ליווי של משפחות לזיהוי של גופות, וכמו תמיכה במשפחות שלא יודעים מה קרה בגורל יקיריהם ובסוף מגלים מה קרה בגורל יקיריהם או שלא. ויזימה של שיחות לכל הנפגעים מהמעגל הראשון כדי לשאול שלום, מה שלומך, אם אפשר לסייע במשהו. ומענים באמת שנעזרנו פה בחברים רבים כדי לייצר מענים לכל משפחות המפונים במלונות, וזה לא לכל, כי אנחנו לא מצליחים לעשות את כל מה שצריך, אבל באמת להשקיע את כל מה שאנחנו יכולים כדי לתת לזה. והשלב הבא אחרי כל הדברים האלה הוא באמת להסתכל גם קצת קדימה. ובשביל להסתכל קדימה כל אחד צריך לשאול את עצמו מה הזמן והמקום שלו, כי זה מה שמאפשר לנו להסתכל קדימה. ובהסתכלות קדימה אנחנו בונים תוכנית גדולה שתיתן מענים לציבור. אנחנו מקווים שתוכל לשקם קצת את מערך בריאות הנפש מהמצב המאוד קשה שהוא נכנס איתו למלחמה הזאת, ואני שמח באמת שזה יתאפשר לנו בתקציב שעבר ביום שני בצהריים, ואנחנו בשביל לממש את הדבר הזה בסוף צריכים את כולכם. היכולת של כל אחד ואחד מכם, היכולת שלנו כמטפלים לבוא ולמצוא את המקום שבו אנחנו יכולים לעזור, את המקום ואת הזמן שבו אנחנו יכולים לעזור, זה המפתח בעצם לייצר שינוי ולהוביל את החברה שלנו למקומות טובים יותר. והדרך לעשות את זה זה דרך מערכת בריאות חזקה, ציבורית חזקה, ובשביל זה צריך את כולכם להירתם כמו שנרתמתם עד כה. ואני חושב שהיכולת המופלאה של כולנו, של כולכם, של כל המטפלים, לבוא ולהירתם אם בהתנדבות או דרך המערכת הציבורית, ולחפש בדיוק איפה כל אחד נחוץ, ואיפה הזמן והמקום שכל אחד מאיתנו יכול לתת, זה באמת החוסן שלנו והיכולת שלנו להסתכל קדימה ולהוביל את כולנו למקומות בריאים יותר וטובים יותר. אז אני מאחל לכולנו קצת זמן וקצת מקום, ואני מברך את מארגני הכנס וגם את כל המשתתפים, כי ברור שכל מי שנמצא פה לוקח חלק ויקח חלק, אז אני מברך את כולם. תודה.